אנחנו בפאנל, בין חלק ראשון של סדנה וחלק שני. אני שיר דיל, למי שעוד לא פגש. לפני שנתחיל את הפאנל, אני אשתף אתכם במחשבות שהיו לנו על הפאנל, על התוכנית של הכנס. די בהתחלה היה ברור לנו שבין הרצאה כזאת לאחרת, סדנה כזאת ואחרת, ניתן מקום לשמוע את הקולות מן השטח. זה שאלה מה זה השטח, כי אנחנו מדברים פה על טראומה, אבל אני מניחה שיש כאן הרבה אנשים שהיו גם בטיפול בעצמם, והרבה אנשים שעברו טראומות בעצמם, וכל טראומה אחרת, וכל טיפול לא אחר. אז נשאר עם לשמוע את הקולות, בלי לדייק יותר מדי. הזמן שלנו הוא קצר, אנחנו רוצים להספיק כמה שאלות שחשבנו עליהן, אבל אני מזמינה אתכם ואותנו להצליח להישאר, שוב, כמו שאמרתי, פתוחים למה שיעלה. שמחים להיות פה. אני לא אוסיף עוד הרבה, אני רק אגיד שאני אלון גם ממטיב באמת. ומזמין את כולנו בעצם גם להקשיב, שמענו הרבה גם מושגים ורעיונות ותפיסות, ואנחנו לא מגיעים מכל מיני מקומות, לנסות להקשיב בראש פתוח בעצם. אנחנו כן, אבל ספציפית עכשיו, דיברנו גם על כל מיני סוגים של אוכלוסיות או קהלי יד, אנחנו ספציפית מדברים על לוחמים משוחררים, ובעצם מזמין אתכם גם, אגב, השיח על האוכלוסייה הזו, וניסיון להבין גם את הצרכים ואת האתגרים שיש שם, לפתוח את הראש גם לדברים שיכולים להיות רלוונטיים לאוכלוסיות נוספות שכולנו פוגשים, אבל גם ספציפית למה זה עוזר לי להבין לגבי האוכלוסייה הזו, לגבי מה לוחמים משוחררים מתמודדים בעצם, מה יכול לעזור להם. פתיחה. אז אנחנו נציג את האנשים העיקריים שהצטרפו אלינו, והם אחר כך יציגו את עצמם כמו שהם יבחרו. אז דרור פה בחולצה הלבנה, שמתרגש להיות פה ביחד איתנו, אני מתרגש להיות פה יחד איתך. אנחנו מכירים מ-2016. אז דרור בוגר של מסע שחרור, עוד רגע נפרט מה זה מסע שחרור, חלקכם מכירים. הוא שירת ברצועת עזה בזמן האינתיפאדה השנייה, רכז תעסוקה בבריאות הנפש, נשוי ואב לשלושה. ובעצם עוד רגע גם נציג את אוריאל, הוא יגיד על עצמו אולי כמה מילים, אבל מסע שחרור בגדול רק כדי להבין, זה בעצם התערבות קבוצתית לקבוצות ששירתו ביחד, זאת אומרת קבוצות אורגניות ששירתו ביחד, נלחמו ביחד, שבעצם אחר כך מאבדים את החוויות ביחד. בעצם התערבות של 9 חודשים שמשולבים בה 4 סדנאות מובנות, בתוך הסדנה המרכזית, לכל אחד גם בעצם יש הזדמנות לשעה אישית משלו, לספר את הסיפור האישי שלו, איזו חוויה מורכבת שהוא חווה בשירות. אוקיי, זה בגדול סוג ההתערבות שאנחנו מדברים עליה. אוריאל, בן 30, מחיפה, לצידו ואיתו, לייזה, היא אומצה בקורונה מצער בעלי חיים, והיום היא בהכשרה עם אוריאל כמובן להיות כלבת שירות. אוריאל נפצע בסדיר, חזר ולחם בצוק איתן, הוא עבר שיקום אורתופדי ארוך ובמקביל טיפול מנוקת טראומה במטיב של כשנה. נתחיל. אוריאל, אם תוכל לספר לנו איך הגעת לטיפול. טוב, למעשה הגעתי לטיפול באמת, כמו שאמרו, בזמן שיקום אורתופדי, גרתי פה בירושלים, עברתי שיקום בבית הלוחם, וכחלק מהסל שיקום מאגף השיקום, הפנו אותי למכון מיטיב לטיפול בפסיכוטראומה. בהתחלה הגעתי בחוסר רצון, הייתי בטוח שאני צריך להגיע לדבר הזה כדי שישו לי משהו לשיקום, גם מתפיסה לא נכונה של הסיטואציה ושל העולם, ולאט לאט הבנתי וגיליתי שאני מחכה ליום שני בבוקר לפגישה, אני מחכה להגיע למקום הזה, ולהתמודד ולפגוש דברים עצומים, כשפתאום גם הגוף דורך בצורה קריטית. הייתי קצת משותק, פציעות מאוד קשות, ו... זה מאוד שיקף לי פשוט את עולם הנפש, בצורה שלפני זה לא הייתה לי, ונכפה עליי. זהו, ושנייה גם לכאן, כאילו,
אותה אחת שנפגשתי איתה בטיפולים אז, פתאום בוערתי לא מזמן על לוח חקירות פה, מוביל משלחת בעזרת השם ללונדון באפריל הקרוב, ואנחנו נצא עם יחידה, ואני כבר שנתיים, שלוש, מחכה לרגע הזה שנצא עם כמה קצינים, אנשי צוות וחברים, וזהו, ופתאום כשזה מופיע שם וקיבלתי טלפון, אתה רוצה לבוא לדבר? אמרתי, א', כן, הוקרה תודה, ב', זה בשבילי, ג', זה כל כלי שאני חווה פה וצבר מכן, ואני חושב שזה נקודה שנייה רק קצת. כל מה שחוויתי בטיפול פה הוא כלי שידעתי לקחת הביתה איתי, למשפחה, לחברים, לחברים ביחידה, ולכל מפגש בעצם בחיים. תודה. אנחנו ככה באיזה משהו שמרגיש, עשינו איזה פגישת הכנה כזאת והרגישה מאוד כזה נעימה וכאילו כזאת, והתחיל להתפתח איזה שיח מעניין בינינו, ואני לא יודע אם זה, אם אתם גם מרגישים את זה, אבל רגע הרשמיות הזאת, שנייה איך אנחנו איתה, אז אנחנו עם זה. אבל נכנסים לזה ושמחים על ההזדמנות. שמח לשמוע כן דרום ממך, גם אם תרצה עליך כמה מילים, אבל בעצם כן, איך התגלגלת למסע שחרור? אהלן, קודם כל. נצא מהרשמיות, נראה לי לאט לאט. אין ברירה. בוא נתחיל, נתחיל עליי אולי קצת. לא, נתחיל. עם השאלה שלך. אוקיי, אז איך הגעתי למסע שחרור? אני משתחרר ב-2004. אחרי שנתיים בעזה, זה היה לפני ההתנתקות. שירות צבעוני מאוד, אפשר להגיד. כל הבחינות. אבל אני משתחרר בסדר, בסדר גמור, כיף להשתחרר, והחיים טובים, והחיים יפים והכל. אבל עם השנים שעוברות, אני מרגיש שמשהו לא קשורה, נגיד ככה. כל מיני דברים, ברוך השם, אני השתחררתי שלם ובריא, לא נפצעתי פיזית בצבא. כן ידעתי שעברנו, עברתי, אירועים לא פשוטים, לא אחד, לא שתיים, אחד, המון. אבל ברגע שהיית מחוץ לסיפור הזה, אז הכל בסדר, ובאיזשהו שלב התחלתי כן להרגיש שמשהו לא עובד בחיים. כן, דריכות יתר, בעיות שינה מפה ועד מחרתיים, כאילו, ועוד ועוד. יש לי איזו רשימה יפה פה בכיס, אבל נראה לי לשחרר אותה, זה לא בדיוק משנה. ואז באיזשהו שלב אני הולך ליחידה לתגובות קרב, בהמלצה של אמא שלי, שאני לא מבין למה היא אומרת לי לעשות את זה. ואני אבין איתם ביחד שזה לא קשור לצבא בכלל, משהו כזה. ואני שם יושב עם הדוקטור ואני מספר לו מה סתם, שאל אותי, אירועים מהשירות. ואז אני מוצא את עצמי איכשהו עומד על הכיסא, מסביר לו בצורה... קיצר, אני משתולל לו שם במשרד, ואני יוצא משם באיזה ספק קל שאולי באמת משהו מהשירות הולך איתי הלאה. אני רץ קדימה ויגיד שחבר מהצוות שולח הודעה ומזמין אותנו לספר שיש כזה דבר, מסע שחרור, ושעומדים לנסוע לחול, אבל חייבים שכולנו נירשם וככה. אני מיד שאני מקבל את ההודעה הזאת, כובד לי הבטן, כמו שתמיד כואבת לי הבטן, שאני מקבל כל הודעה מהחבר'ה שלי מהצוות, אני לא מסוגל, משהו, אני שם קושי מאוד רציני, שהתגבר עם השנים, האמת, שזה מעניין. ואני מדפדף את ההודעה הזאת, מחבא אותה וזורק את זה, ואני קולט שכן, עם הזמן מתארגנים, ובאמת כולם מגיעים, מתקשרים אחד-אחד, מציקים לנו, מציקים לי אישית, תבוא וצריך וכדאי ופה ושם. ואני רואה שזה עושה לי קשה, אבל אני מחליט לצאת. מודה על זה, בגלל זה אני פה היום, בגלל שאני מודה על ההזדמנות הזאת, זה ממש היה ככה נקודת ציון אולי גדולה בחיי, אפשר להגיד. הזו של ההתגלגלות לאיזשהו תהליך, בין עם המסע ובין עם הטיפול עצמו. בשניהם זה נשמע כמו איזה מקרה, נכון? עם כזה צירוף מקרים שהביאו אתכם.
אוריאל, אולי תוכל לספר עוד קצת על החוויה של הטיפול? לא, חוויית הטיפול זה משהו מוזר, כי אני חושב, שאלת אותי, דיברנו על זה אז ואמרתי לך, הטיפול בעצם מתחיל כשאנחנו יוצאים אצלכם מהמפגש הזה של השעה, והוא ייגמר כשניכנס לשם בעוד שבוע פחות שעה. זאת אומרת, השעה הזאת אל מול מטפל זה מפגש נחמד, אבל אנחנו עוד שבוע שלם לבד. עכשיו, אני כביכול צריך את המטפל הזה כל היום, לא כל היום, אבל בכל סיטואציה שאני אפגוש. בטיפול פתאום אתה לומד להיערך לזה, להתכונן לזה, להכיר את זה שזה קיים, שזה אולי יפגוש אותך, איך זה יפגוש אותך ואיך תתנהל כשזה יפגוש אותך. ובאמת היה לי אפילו עוד סיטואציה מאוד, כאילו שפתאום אתה ברחוב וקורה משהו מאוד קיצוני מולך, ואתה מגיב לזה בצורה הכי לא נכונה שצריך להגיב, ואז עוברת מחשבה קטנה בראש של, היי, רגע, סבבה. יש לך פוסט טראומה, אולי, זה ככה אתם מגיבים, זה כולנו עצבניים ככה, סבבה, אתה רואה שאתה עצבני, תירגע שנייה, קח תשימה, לך אחורה, הכל טוב. זה כלי שאנחנו לא יודעים, כשפוגשים את החוויות האלה ביומיום, אין לנו את היכולת להתנהל, אנחנו אוטומטית נעשים טקטים ומבצעים את המשימה. אני. וההתכוננות לזה, בטיפול, לכל רגע, וההבנה שוואלה, אנחנו יוצאים מפה עם קלפים להמשך. זאת אומרת, אמרתי מקודם, כל מה שלמדתי בטיפול זה היה כלים להמשיך הלאה, ליישם ביומיום. כלי מאוד קל שקיבלתי שנקרא כרקוע. כדי להסתכל שנייה, מרקמים שונים, תתחבר רגע לרגע, וזה לא רק ליישם בעצמי, זה לפגוש בן אדם לידי ולהגיד לו, וואי, אחי, תשמע, אבל תעשה איזה כרקוע, תסתכל, תחפש כמה מרקמים, תגיד לי אותם רגע, אתה מרגיש עכשיו שונה, נכון? הרגעת? הכל טוב. וזה, כאילו, הטיפול או המפגש, זה הדבר הכי חשוב, זה מה אתה רוצה ממנו על המשימות, לחזור בעוד שבוע עם רצון להעלות נקודות, ולא להגיע מכורח, כאילו, יש חשיבות לאיך אתה יוצא מהנקודות. זה בדיוק. מרגיש חופשי להתייחס, אימא. אני אגיד שבעצם, כן, בפגישת ההכנה, אני ככה משתף אתכם, שתתחברו לחוויה שלנו, בפגישת ההכנה נוצר שיח נורא מעניין בין כולנו, מעבר לשאלות הספציפיות שככה הכנו, וזה כן היה עורר כל מיני מחשבות. אבל כן, באמת, שניכם שיתפתם על ההגעה לטיפול, באמת באיזו צורה התגלגלותית כזאת, אקראית, רגע, זה בשבילי, זה, מה, איך זה קשור אליי. עכשיו, כן, אנחנו נוגעים בנקודה של מה היה משמעותי, איזה, בין, זה חוויה משמעותית, רגע משמעותי, או באמת בשעה האישית שלך, באמת, במסע שחרור דור. נשמח לשמוע. אני אגיד רגע לפני, שאני חושב באמת שיש נקודה מעניינת בהכרה הזאת, גם אתה דיברת על זה עכשיו, להבנה הזאת, שאולי יש איזה משהו כזה שנקרא פוסט-טראומה, ויש כל מיני מצבים שעושים את הדבר הזה, שגורמים לזה, ויש מצב, שאני קשור לזה, יש מצב שהייתי בכזה דבר. ועד הרגע הזה של ההבנה שכאילו, אני לא יודע, לפחות אצלי זה היה עדיפה אינסופית של כל מחשבה שקשורה לדבר הזה. עכשיו, זה לא במקרה העדיפה הזאת, אני חושב. היא נובעת משני דברים. גם למדנו להדוף כל מחשבה על רגש שקשורה למציאות הזאת של... זה אפילו לא לחימה. לחימה זה ברור, כי לחימה, תחשוב, רגש בלחימה זה... אכלת אותה באותו רגע, כנראה. אבל זה כל המציאות הזאת של השירות, בעצם. אז הרקע הזה בשבילי היה מכונן, שקודם כל להבין החיבור שלי עם הדבר הזה, ואני אמשיך שבאמת מסע שחרור נתן לדבר הזה מקום, אחרי שזה נתן מקום קטן כך, זה מקום שהתרחב והתרחב תוך כדי המסע, גם יש הכנה למסע, עשינו שני מפגשים לפני, אם אני לא טועה, נכון? ואז במסע עצמו, שזה בכלל, זה מתרחב, המקום לזה, בכלל יש את זה, זה בסדר, זה קרה, קרו דברים. פתאום אני רואה אנשים שהזדעזעו כמוני. עד אותו רגע לא ידעתי, לא חלמתי שמישהו הזדעזע כמוני מהדברים, לא ידעתי עד כמה אני הזדעזעתי בכלל. זאת אומרת, זה, העדיפה הזאת, אני חושב, זה מה שעושה את רוב
התסמינים הקשים, נגיד. כי ברגע שאני התחלתי לקבל שיש משהו בכלל, אז הצלחתי להתחיל לעבוד עם משהו. ואז טיפה להוריד את המינון של כל דבר כזה שמתעורר פתאום. אני כן אציין שלושה דברים בזריז שהיו במסע שהיו לי חזקים. א', שאתה באופן אישי לימדת אותי לנשום. וכמו שאמרתי בזום, זה נשמע קלישאה. לנשום זה קלישאה לאללה, זה כאילו כולם יודעים לנשום, וכאן נשים על לנשום הזה. אבל, אז העניין הוא לא לנשום, אני חושב שזה לנשום למה? זאת אומרת, באיזה מקום? עכשיו, ידעתי לנשום, אני יודע לנשום. בכל התחומים בחיים שלי ידעתי לנשום. שם לא ידעתי לנשום, מה לעשות? אני עדיין ככה מתאמץ לנשום שם. וזה מה שאני חושב המסע עושה. זה אחד הדברים הכי חזקים. הדבר השני זה לתת לזה שם באמת. זה המקום הזה שדיברתי עליו, אבל לתת לזה שם ופנים ואפיונים, ופתאום שהחיים מקבלים כל מיני צורות מוזרות של כל מיני דברים שעולים בי ותגובות פיזיות לדברים ומחשבות וניתוקים ודיסוציאציה מפה ועד מחרתיים שאני בכלל לא יודע מה אני מרגיש לגבי דברים או מה, או רצון. ללכת בלי רצון בעולם. דבר מעניין. אבל פתאום שאני מחבר את זה לזה ואני עושה את כל ה... שהפאזל מתחיל להיות, לקבל איזושהי תמונה, אני פחות שופט את עצמי, אני מתחיל להבין אולי השיחה עם החברים, זה אין סוף של רמות של לתת לדבר הזה מקום. הדבר האחרון והכי חזק שבעצם, אני חושב שזה גולת הכותרת אולי של המסע, זה השעה הזאת, השעה האישית בעצם. אלון אמר שזו הזדמנות לדבר, לספר מנקודת הראות שלנו, של כל אחד, איך הוא חווה את הדברים. אז אני לא ראיתי את זה כהזדמנות. זה היה גיהנום בהתגלמותו. בסוף דיברתי, אחרי כולם, והצלחתי לדבר. וטוב שדיברתי. כן. זה פשוט בסוף. די מעניין, נשימה, דיבור, לדבר על זה, להגיד מה קרה, לראות אנשים, מה שהיה לנו. דיברנו בזום, ואוריאל שיתף, ואני נהנתי, ואני שיתפתי, והוא הנהן. וגם, זה אחד הדברים הכי חזקים. פשוט, אתה אומר, משהו שהיה לך קשה, וכולם עושים כן עם הראש, זה הגיוני. זה בסדר, גם אני. כל... משהו שם, אני חושב, משנה את כל פני הדברים, את כל החיים שלי, את כל החיים של עוד אנשים. בסוף כן זמן לקצת התייחסויות לשאלות, אתה רוצה להתייחס או אתה רוצה ל... אני אתייחס לזה בקטנה, כן, כי דיברת גם אז על ללמוד לנשום, ואנחנו כל הזמן מדברים. בשנייה, רגע, זה גם ללמוד לדבר, ללמוד לתקשר. זאת אומרת, גם לשבת בטיפול, אתה לא יכול לשבת חודש, חודשיים, שלושה, להגיע כל שבוע, לשבת שעה ולשתוק. מתישהו, אתה מתחיל לדבר, אתה אומר משהו, אתה לומד לתקשר את זה החוצה, כשאתה לומד לדבר עם אחרים, כשאתה לומד להקשיב, לשמוע, והאמת שאיפשהו, כאילו, המעגל התומך, כאילו, הכל יושב המעגלים תומכים. המעגל התומך מעבר לטיפול, יש לי פה חבר שיושב בקהל, שרק כשיצאתי איתו למשלחת של פצועים לניו יורק, והוא סיפר סיפור, פתאום אמרתי, מה, יכול להיות שלא בסדר איזה חוויה שעברתי. עד עכשיו זה היה כאילו, סבב, סיפרתי לעצמי את הסיפור של הגיבור. שנייה, יש לה עוד סדר, יש פה כאילו חוויה שאני לא בסדר שקרו שם. ופתאום אני מבין שזה לא בסדר. עכשיו, כשזה אצלנו, אנחנו לא יודעים את זה. אבל לשבת מול מטפל, לדקור את הנקודה, לא לפחד גם בשבילכם, כאילו לא לפחד לשאול אותם, רגע, מה האירוע? כאילו הדבר אולי הכי שהכי זכור לי, זה ששאלת אותי כאילו, רגע, אבל מה האירוע? ומה קרה שם? זה קשה לך עם זה? ואני אפילו לא יכול להגיד לה, אני לא רוצה לדבר עליה, או לא רוצה... אני פשוט יושב שם, מתחיל להשתנק ולהזיל דמעה. אבל זה מבטא כל כך הרבה עוצמות בפנים שלא מצליחות לבוא, כאילו מהכוח אל הפועל בידי דיבור. וכשהם יצאו, אז זה יצא בפרץ. אז עכשיו זה היה בכי, אבל זה גם יכול לצאת בצורה אחרת. וכשאנחנו עומדים פתאום לתקשר את זה, כשאני יושב והוא מספר סיפור, אני אומר, וואלה, גם אני חווה את זה, איזה קטע. עכשיו, גם לטובה וגם לרעה,
כאילו, פתחת שיחה, אתה פתחת את השיחה, ואני לא מאמין שאני, את השיחה הזו, אני לא מאמין שאני אספר את זה, אולי הייתי מאמין, אבל היום אני בן כך וכך, ויש לי ילדים, והחיים טובים. אני אסתכל עליו, כך הוא פתח את השיחה, אוקיי, לא משנה כמה רע יבוא אחריה, עוד 6-7 שנים יהיה לי סבבה, או אני אעמוד שם ואני אוכל להסתכל על זה. זה יבוא עם קושי, ודיברו על זה מקודם, כאילו, במהלך היום, ויהיו תנודות, ויום אחד רואים פחות, ויום אחד יותר. אבל יש פה איזה קו שהולך, והשיקוף שלו כלפי חוץ, בסוף לשבת עם חברים, ולדבר, ולהעלות את הקושי, או לבוא להורים ולהגיד להם, תשמעו עכשיו, אל דברו איתי. או תשמעו, שבוע הבא זה השבוע של האזכרות, אם לא תגידו לי 5 דקות לפני, או אם לא תגידו לי, אני כנראה אשכח מזה. ואני מכין את האנשים לפני, ואז פתאום השבוע הזה עובר עליי יותר קל. ואם אני מפספס משהו בשבוע הזה, לא יחסו עליי או לא יחסו עליי אותו דבר. או אני לא אתעצבן על עצמי ששכחתי, שרשיתי לעצמי לשכוח וקניס לי לופים של מחשבות. כי אני מתכונן אליו עם החברה, אני מקבל פידבק חדש וטוב מבחוץ. אני אגיד שאני לא יודע איך אתם שומעים את הדברים ומה עובר לכם בראש תוך כדי, אבל אני מתפתה את הנטיות הטבעיות שלי רגע לסמן ולהמשיג ולכל מיני כזה, אבל בסופו של דבר כן, מה שבינתיים אתם אומרים זה הדברים הפשוטים, אבל זה כן לתת להם מקום וכן גם להזמין אתכם לעשות את זה. אבל זה באמת כאילו בסוף זה הבסיס. אז אנחנו עוברים כן לשאלה הבאה בעצם, דיברנו על איך הגעתם בעצם לטיפול, על מסע שחרור, משהו משמעותי שהיה שם, ועכשיו בעצם כן קצת במחשבות על איזה השפעות היה לתהליך הזה עליכם ועל הסובבים אתכם. טוב, אני אתחיל עליי. א', ההשפעה הכי חיובית לזה זה שמחר בערב אני יוצא פה ליומיים סדנת תחנה למסע שחרור שאני יוצא עם היחידה שלי ללונדון, וזה כאילו... לא כאילו, מבחינתי ובשבילי, בשביל החבר'ה, בשבילם, ואולי ההחלמה הכי גדולה שלי היא מהיכולת להרגיש שוב חיוני. להרגיש שוב חיוני אל מי שהייתי חיוני אליהם אז, והחיים מרחיקים אותי מהתחושת חיוניות הזאת. ולאחד אותם עכשיו ולהבין שכולנו מתאגדים סביב משהו שגם אם עדיין לא דיברנו עליו בתוך הצוות, היו דברים רעים. אבל עכשיו כולנו מסכימים עם זה, כולנו כבר שמנו 50 שקל בפייבוקס לקנות הבשר על הארוחה הזאת. אז כולם שם, כולם מעוגנים בסיטואציה הזאת. והיכולת לצאת ולהיות, לצאת מהטיפול הזה לא לעצמי, אלא... אני פה בטיפול בגלל דברים שקרו לי, כי לא הלכתי לעצמי, אני לא אהבתי אקשן. אני לא רואה סרטים, זה לא מעניין אותי, חוויתי את האקשן הזה. אני עשיתי את זה בשביל... שאני אשב פה בנחת, כדי שאני אלך פה בירושלים ואראה ילדים צוחקים ברחוב. אז כדי שאני אחווה את זה עכשיו ביחד עם החברים שלי, עם הילדים של חברים שלי, אולי עם הילדים שלי, אני עושה את זה למענם, אני עושה את זה למען המשפחה שלי, למען הסביבה שלי, ואני עושה את זה למען כל מי שיעבור תחתיכם אי פעם בחיים, ואולי ייקח מזה משהו טוב. אתה יכול לחזור לשאלה? אתה יכול פשוט להתייחס למה שאתה רוצה בעצם, אבל... כן, כן. זה... אתה אומר, אתה עדיין בתפקיד. אני שומע. זה לא עצרתי בפרץ. אבל כן, השאלה בעצם היא קצת על ההשפעה של התהליך. במקרה שלך על מסע שחרור, במקרה של אוריאל הטיפול, אבל כן עליך ועל הסביבה הקרובה שלך. בהקשר הזה יכול להיות צוות, יכול להיות משפחה, זוגיות. טוב, אז מבחינת הצוות... זה היה אולי חוויה שהשוות ערך לשירות, המסע, ממש, כי היינו די מופרדים, זאת אומרת, חברים קצת כן בקשר וכן זה, יש לנו אזכרה פעם בשנה גם. אבל אני מרגיש שהמסע בא ואסף אותנו, כל אחד מהפינה שהוא זרוק בה, ופתאום אנחנו צריכים להעלות הכל. מה שעשינו עד אז, אבל בצורה אחרת לגמרי, בצורה צינית, בצורה שטחית, בצורת סיפור, בצורת זיכרון ככה פשוט. באמת מעולם לא דיברנו, מהרגע שהשתחררנו, מהרגעים שזה קרה גם. עד המסע לא אספנו כל מיני חוויות
דברים עצורים שקרו, דברים שכולם הזדעזעו, והחיים של כולם, שכולנו השתנו בעצם, ומעולם לא איבדנו את הדברים, מעולם לא דיברנו רגש, מעולם לא שיתפנו אחד את השני, איך אנחנו עם זה, ומה נשאר לנו מזה, ומה אנחנו חושבים על זה, ואיך אנחנו זוכרים את זה. נזכרים ככה בכל מיני אנשים שנהרגו עם השנים, ונזכרים באיזה משהו נחמד שאנחנו זוכרים לגביהם, וזה הכל, אבל לגבינו, כלום, אפס. והמסע בא ושינה את כל הסיפור הזה. זה היה ככה כקבוצה, פשוט הקבוצה השתנתה, הדינמיקה השתנתה לגמרי. באופן אישי, זה שאצלי, זה שאני התחלתי לתת לזה מקום, זה שינה אצלי את כל ההתייחסות. לכל תסמין שאני ראיתי בחיים שלי, לכל קושי שעלה בי. אחרי זה יכולתי לצאת ולשתף את המשפחה שלי, את אשתי, שרק בזכות זה אשתי, כי לא היה סיכוי אחרת, פשוט ככה אני רואה את זה, שזה ממש נס. עם הגידול ילדים אפילו אני מרגיש את זה עכשיו. כל מיני כלים שקיבלתי בתוך המסע הזה. זאת אומרת, לא הייתה ברירה. אני מבחינתי, מה שמעניין, שאני חשבתי על זה, אבל זה היה, זה כמו איזה קוץ, כאילו, המסע הזה. אני לא רציתי. לא רציתי. עכשיו זה היה הדבר, מה זה לא רציתי? זה הדבר האחרון שאני רוצה בחיי. וזו המתנה הכי גדולה שלי בסופו של דבר. ואני כבר כאילו, אני מתקדם לחשוב מה אני רוצה ככה להעביר אולי בהקשר הזה. ואני ממש חושב על דרך איך להכריח אנשים שייצרו לדבר הזה. יש אצלנו אחד שלא יצא הרי, אתה יודע. הוא יצא הכי היה לו קשה והוא הפסיד. אבל זה ממש השפיע על כולנו, ועדיין עכשיו ממש הצוות כרגע מתנהג כמו משפחה. כל אירוע הכי, כל אירוע קשה, מאתגר, קטן, זה כזה, שולחים הודעה, מתקשרים, קודם כל הצוות. גם אנשים שהם לא חברים ביומיום. זה ממש הפך להיות משאב, כוח, אחד בשביל השני, ואנחנו 19 חבר'ה. זה לא דבר שהיה מהמסע, זה סומן. כאילו עכשיו אנחנו פה אחד בשביל השני, גם בדברים האלה. גם איפה שקשה ואיפה שצריך להיפתח, והדבר הזה לדעתי שינה לכולנו את החיים. גם לאנשים שלא הבינו למה הם יוצאים למסע. והיו כאלה, וזה אחד הדברים גם שזה נתן. זאת אומרת, לראות את האנשים שזה השפיע עליהם באותה צורה, ולראות את האנשים שזה לא השפיע, שהשירות לא נחווה אצלהם בצורות כאלה, אבל עדיין הם מבינים. זה היה מדהים. עדיין זה לא תלוש להם, כי כולנו מבינים שבעצם יש שם דברים שכן כנראה יש להם השפעה קדימה. זה שינה לכולנו את ההמשך, באמת, גם כקבוצה וכל אחד בחיים שלו. אני מרגישה צורך להגיב, מדברת בשמי, אולי בשם אחרים, זה מאוד משמעותי לשמוע את הדברים האלה. זה מעורר הרבה תחושות, מחשבות, זה להודות כבר עכשיו על הדברים שנאמרו. התחלת קצת להתייחס, ואולי תרצה להרחיב, ככה במחשבות החוצה והלאה וקדימה. אם יש משהו שמבחינתך חשוב שיאמר, או משהו לומר על אנשים שמתמודדים עם טראומה, משהו שחשוב שישמע. טוב, זה גם בהקשר הזה של המסע, של העניין באמת של פוסט-טראומה על רקע צבאי, אבל זה גם בכלל. אני מרגיש שיש מלא אנשים שלא זכו למתנה הזאת שאני זכיתי לה. מרגיש שצריך למצוא את האנשים האלה, להגיע אליהם. אני יודע שעכשיו הצבא השתנה, שאנחנו, כל האירועים שאנחנו עברנו, זה לא שלא התייחסו במקרה, זה שזה היה התול הרי, להתעלם. להתעלם כמה שיותר חזק. כן? לצאת למבצע למחרת. שזה דבר שהוא, היום אני חושב על זה, זה פשוט לא נתפס. שיום למחרת אנחנו יוצאים למבצע והכל רגיל. אז זה נראה לי העניין, לצאת ולמצוא את האנשים האלה ולחפש אותם ולהגיע אליהם. ו-
ודווקא אלה כמובן שהכי פחות משתפים פעולה, הם אלה שהכי צריכים התערבות. למצוא את הדרכים, בעזרת הצוות, בעזרת האנשים הקרובים, כן לשכנע להגיע. ובאמת, עדיין יש לי המון המון חברים, על רקע צבאי, ולא על רקע צבאי, אבל בוא נדבר על זה רקע, על הרקע הצבאי, הרבה אנשים שלא מצליחים אפילו לחבר, עכשיו לי זה כבר שקוף, גם כי אני בעולם הזה כבר, שזה מה שאני עושה, אבל גם בגלל מה שאני עברתי, אני עכשיו, אני רואה בן אדם, אני באמת, אני מרגיש שתוך כמה דקות אני יכול להבין, לדבר איתו מילה על הצבא, אני רואה איך זה מפעיל אותו, זה... הדברים האלה שקופים בסוף, אבל האנשים האלה לא יודעים את זה, וזה כואב לראות. כי באמת החיים שלי יכלו להיות פשוט, להמשיך במסלול שמלכו אליו. והמתנה הזאת, אנחנו צריכים ממש להתאמץ כולנו, שכולם יקבלו את המתנה הזאת. להגיע לאנשים, לפגוש את השטח, לפגוש את המתמודדים. כן, כן, לדבר, לשאול, כן. לקלף, לצליח לקלף שם איזה שכבה של הפסון הזה, של הפסון הזה שאימנו אותנו בשביל, כן, זאת ההגנה. עכשיו, לך תקלף את זה, זה סיפור. גם אצלנו היו אנשים שלא קלפו, במסע, לא קלפו, מה לעשות? אוריאל, אתה רוצה להוסיף, להתייחס, שאלה, אתה יכול... די, לפי דעתי די, מבחינתך עשית את כל הנקודות פה, אולי שוב, מההסתכלות שלי את זה, כאילו איך אתה כותב את הסיפור שלך, ובדיוק ואיך אתה מסתכל עליו, זה אותו מקרה, אותה סיטואציה, ועל מה אתה מסתכל, על הכוחות החלקים שהיו לך, או הכוחות החלשים, ואיך אתה יכול להסתכל עליהם. ואחד הדברים החשובים באמת זה, כאילו, אולי גם קדימה באמת מה לקחת, זה שהמטופל, הבן אדם שבא ועובר טיפול או מסלול החלמה כלשהו, אחד הכלים, כמו שאמרת, הצוות, זה האנשים שאיתו, הם הכלי הכי חזק שיש לכם כדי לגעת באנשים. זה קשה להגיע לשלב הזה, כן, דבר עם המשפחה שיבואו להיפגש איתנו או שיקחו חלק בתהליך, או דבר עם החברים. אבל אם מצליחים להגיע ולקלף לפחות לנקודה הזאת, אין, זה הפתח הכי הכי טוב והנקודת האור, כי אנחנו בעצם יושבים מול אנשים שהם כמונו. ואני אומר, אוקיי, הקשיים שלי פתאום, כשפגשתי את דרור, קיבלו רגע מסגרת קטנה. אם אני רוצה או לא רוצה, הם פשוט קיבלו מסגרת. ובהתאם למסגרת של דרור, הם עוצבו במהלך השנים, ואז אני אומר, אוקיי, השנים שעברו, אני לא צריך לבכות עליהם, יש לי עוד כמה שנים שאני אראה את האור הזה. זה הנקודה, זה בסוף לפגוש את החברים ולהבין שאוקיי, הוא מגיב פחות טוב, הוא לא יגיב לסיטואציה, לזה זה עבר מעליו, אבל כי החיים שלו נראים אחרת, ואצל ההוא לקח את זה יותר חזק, כי החיים שלו נראים אחרת. וכשאני יושבים שלושתם, חוזרים להיות שני הצוות, חוזרים להיות רגע בכולם באותו קו, וכל אחד לתפקיד המקורי שלו, זה בדיוק המקום הזה, להשתמש באנשים, לקלף, להגיע, וכל אחד בעצם, אם אני מסתכל עליי, ההחלמה הכי, כאילו, גולת הכותרת של המסע, של ההחלמה של הנפש שלי, זה באמת, כמו שאמרת, התפקיד, או לקחת את זה הלאה, אבל בעצם להגיד, אוקיי, כאילו, א', אני יכול לעבוד את זה, ואחרים גם יכולים לעשות את זה, ואני יכול לעשות את זה ביחד איתם. וזה קיים, וזה בסדר, ויש תנודתיות, וזה הולך קדימה ואחורה, אבל זה סבבה, זה עדיין הולך, זה לא תקוע. וזה לדבר, זה לא תקוע, זה לא יושב בתוכך, אתה יכול להגיד, קשה לי, אני לא קם למבחנים. אני גם לא קם, פתאום אתה מדבר עם חברים ואתה קולט שאף אחד לא יוצא ביום הזיכרון מהבית. אף אחד לא דיבר על זה עד היום, אבל כולם יושבים בבית ולא מדברים על זה, אז אף אחד לא יודע. אז אתה מדבר, ואז גם אני, גם אני, גם אני, אחלה. זה ה... רוצה להגיד עוד משהו? קשר. יש לי איזה הערה עולה, במחשבה. הלקוח של קבוצה, בעצם... אנשים מתגייסים, צריך להילחם בכל מיני סיטואציות מוזרות. מאמנים ככה טוב להיות בקבוצה, ואת העניין הזה של איזושהי אחריות אחד על השני, להיות שם אחד בשביל השני. אין סיכוי שנכנסים לאיזו סיטואציה ומישהו עוזב, מישהו מסתובב ואומר לא בא לי. כן, ממש...
התאמנו בלזרוק את השכל, וכן, ולהיות שם אחד בשביל השני בתוך הסיטואציה. אני חושב שאחד הדברים שהמסע עושה הכי חזק, זה דבר פשוט מדהים, כי בעצם ברגע שהשירות הסתיים, אז כן, כל אחד לעצמו. והמסע אוסף את האנשים, ואומר להם, עכשיו אתם ביחד גם בזה, בהתמודדות הזאת. מה שרוב האנשים בכלל לא ידעו שהם בהתמודדות, כן? פשוט החיים מקפלים כל מיני... וזה דבר חזק מאוד. ואז לראות, להסתכל על האנשים האלה, שהייתי צריך אותם אז ללחימה, להישאר בחיים פשוט. ועכשיו אני עדיין צריך אותם להישאר בחיים. והם איתי. והם איתי בזה. וזה דבר מדהים. כי התחושה היא שלא. לא התחושה, גם המציאות היא. אחרי שמשתחררים, כל אחד לעצמו. ופתאום במסע הזה במשך שבוע שלם, וזה מאוד אינטנסיבי, שבוע שלם העיניים מסתכלות, וזו חוויה גם מאוד, מאוד קיצונית בעצם. זה גם הסיפורים, אבל זה גם חדר שאין בו כלום, קירות לבנים, כיסאות ואנשים, זהו. והזיכרונות, כאילו, והחוויות של כל אחד. והכוח הזה של לראות את האנשים, שבגדול מה שנאמר שם בחדר זה כולנו ביחד, זה נותן פשוט כוח להמשיך, נותן כוח להתמודד, נותן כוח להיות מול הדברים האלה, מול התחושות, מול הזיכרונות, מול... נשתף אתכם שהתלבטנו ככה בכל סביב הפאנל הזה, גם באיך לסכם אותו, ואנחנו עוד מעט מסכמים, בעצם במטרה להשאיר אתכם עם כמה שיותר מחשבות פתוחות על מה אתם שמעתם, ולא להכניס פה כל מיני דברים משלנו. ושוב אני אומר, אני עומד בפרץ לעשות את זה בעצם, אבל בכל זאת כן, שתי נקודות שלמדנו לאורך השנים, עם ובלי קשר למה שנאמר, אבל אתם מעדדים את זה פשוט בצורה מאוד ברורה, זה אחד הצורך באמת ב-reaching out, ספציפית לאוכלוסייה הזאת, שפשוט לא מגיעה, כמו שאנחנו מכירים, יש עוד אוכלוסיות שלא מגיעות, אבל זו אוכלוסייה שממש לא מגיעה, כי אימנו אותם לא להגיע, ומעוד כל מיני סיבות אחרות. והדבר השני זה ההבנה שחייל אף פעם לא קיים בבודד, הוא תמיד קיים בקבוצה, ככה צבא עובד. כמו שאדם אף פעם לא קיים אולי לבד, אבל ספציפית בהקשר של החוויות האלה, החוויות גם התרחשו באיזשהו הקשר קבוצתי, שאפשר להמשיג את זה ככה לכל חוויה, אבל פה יש גם קבוצה שיכולה להיות רלוונטית לעבור ביחד את התהליך סביב החוויה הספציפית. אני כן, אני לא יודע אם יש לנו באמת עוד רגע לשאלות, אם זה בסדר בשבילכם. אני אגיד ככה, שברגע שחזרתי מהמסע, זה היה כמו איזה סכר שנפרץ, בעיקר באיך שאני רואה את הדברים מול עצמי. ואז בעצם יש לזה, כל היחסים השתנו, היחסים בכלל עם אנשים. אז מול המשפחה, יש כאלה שלא, אבל ברגע שאני שיניתי את ההסתכלות על הדברים מול עצמי, אז בעצם גם החוויות הקשות שהיו מול הסביבה השתנו. אני קיבלתי את זה יותר, כן? התחלתי לעשות איזה עיבוד, ואז לאט לאט היה פחות קשה, אפשר להגיד ככה. בקשר למה ששאלת קודם, זו שאלה מאוד מעניינת, מה ששאלת. כי זה נכון, זה קורה. הבידול הזה, ההתרחקות מאנשים מסוימים שלא מגיעים לשיח הזה, שאי אפשר לפתוח את זה איתם בצורה כזאת.
זה קורה, אבל, אבל אני אגיד גם שבגלל שהייתי תקוע הרבה שנים, ביחד איתם, בסיפור הזה שלא מדבר ולא מתקשר ולא פותח, וגבר גבר, אז אני יודע לחזור לשם מאוד יפה. זאת אומרת, אז לדבר איתם בקטע של אחלה ולשתות איתם בירה, אני יכול בשמחה רבה. אני כן מנסה לבין הטיפות בעניין הזה. יש אנשים שאפשר לפתוח ויש אנשים שלא, וזה בסדר, אבל בעיקר השינוי הוא מולו, שלי הוא מול עצמי, וזה שינה הרבה. כן, מתייחס אולי לשאלה הראשונה שלך, שכן יש הבדל בתפיסה וההסתכלות, אבל הוא לא רק מתוך שיח, זאת אומרת, הוא היה הרבה לפני זה. זאת אומרת, עוד מהשירות הצבאי שלי אני מתהלך כמישהו שראה דברים וחווה דברים שלא רוצה להכליל או לפגע במישהו, אבל הרוב פה כנראה לא חוו, או שצעיר לא אמור לחוות אותם. וכבר אז תפיסת העולם שלי משתנה ומתחילה להשתנות מיום ליום כשהמחשבות האלה נמצאות שם, ועודי ממשיך לצאת לפעולות הבאות. זה קיים וזה נבנה. ברגע שלמדתי לתחום את זה לעולם מונחים, כאילו ברגע שאני מגיע לטיפול מטפלת שלי שולחת לי את אחד מהמצגות שעברו בכנס כזה לפני כמה שנים, ומדבר על זה, מה אני קורא, מה זה CBT, ומה זה פסיכוטראומה, ומה זה להתמודד. אוקיי, יש לי את המונחים מול העיניים, ואני יודע להתייחס לזה, ואז אני נמצא במקום שאני עדיין הולך פה ברחוב בירושלים, ואני עדיין מסתכל על כל הסיטואציה כמנותקת ממני לחלוטין, אבל היא מנותקת ממקום אחר. זאת אומרת, אני שונה מהם, אני יודע שטוב להם, ואני לא מבין למה טוב להם, אבל אני סבבה שיהיה להם טוב. סבבה. אין בעיה, אני מבין שיכול להיות שזה משהו שאני לא מבין. וזה אחת הנקודות הכי קריטיות כדי לצאת מאותם דפוסי חשיבה וכיוונות של אז. וזה משהו שהוא ימשיך להשתנות, ואני אפגוש סיטואציות בחיים, ואני אראה אותם ממקומות אולי יותר גבוהים בהמשך, ואני תמיד אתקל דיסוננס הזה בין המציאות שכולם חווים למציאות שאני מכיר. וזה בסדר. זה לובש צורה אחרת. ואז כן, יש אנשים שעם הזמן אני פשוט לומד לעשות את זה, לפתוח את זה איתם בצורה יותר גבוהה. יש כאלה שאני פשוט לא מעניין אותי לשבת ולדבר איתם כרגע, וזה בסדר, זה מעולה, אני גם לא צריך להתעצבן בזה. לא מעניין אותי, אני הולך הצידה, הכל טוב, אני יושב בשיח שמעניין אותי. ומה שמקדם אותי. זה בחירה, זה בחירה של לחיות, זה בחירה של לרצות. זה הבנה שהנפש שלנו, כאילו, כמו השריר שנפצע. ויכול להיות שסבב, הוא יחזור לפעול, לא כמו שהוא היה, הכינו אותו, הוא לא יהיה מה שהיית, הכל טוב, כמו שהוא יהיה, אתה יכול להתקדם גם ככה. תצלה את המשך החיים, תצלה נכון. כאילו, הכי טוב. משפט הבא. אנחנו מרגישים, אני מרגישה, שזאת הייתה, לצערי אנחנו צריכים לסיים, וזה בדיוק, אני איתך בתחושה שזאת הצצה, שזאת טעימה, וזה אולי רק מחדד את זה שצריך עוד לשמוע, עוד להקשיב. אני רק אגיד על זה, משפט אחרון. אל תתביישו כאילו לשאול אותנו, לשבת ולבצע שיח של אני לא, כאילו אני אתם כמטפלים לא רק באים מולי ונותנים לי כלים, אתם מקבלים ממני כלים. אחד הדברים הכי גדולים שהמשבלת אמרה לי זה שהיא מקבלת ממני כלים גם להתנהל הלאה לחברה אחרים, וזה מאוד נתן לי מוטיבציה להיכנס לתהליך, כי אני יודע שגם בלי להשפיע, אני אומר מתן בסדר, גם בלי להשפיע אני עוזר לה להיות יותר טובה מאחרים, כי היא לא חוותה את מה שחווינו, אבל היא תהיה מול חבר'ה כאלה. אז מה שאני יכול לתת לה, תשאלו אותנו, אתם תגלו שאנשים פתאום לומדים, פתאום הם ידעו לבד, ואתם פעמים שאתם כל אלה ששאת פה. ממש ממש תודה לפאנל. אני גם רוצה לציין שאלון עוזב אותנו אחרי 15 שנה עם מסע שחרור וממשיך לדוקטורט שלו וקליניקה שלו, אז אנחנו גם מאוד, בשבילי מאוד מרגש לראות אותו פה, צחי שמחליף אותו, שאנחנו גם ממשיכים, אבל גם ממשיכים עם אלון בכל מיני צורות אחרות. אז גם תודה רבה שבאתם לכנס, אנחנו עכשיו
הולכים להתפזר שוב לחזרה לחלק ב' של הסדנאות. קחו קפה, מוקר בדרך, יש מלא עוגות, אז תיקחו. תיקחו הביתה בתיקים, זה בסדר. ונתראה עוד שנה, עוד שנתיים, ונשנח לכם מיילים.